אני מבקש קודם כל לפתוח באירוע החמור של הקלטה של ישיבת הממשלה שהושמעה בכלי התקשורת. אני לא זוכר בכל שנותיי כראש ממשלה שנעשה דבר כזה, לא מתוך ישיבת ממשלה, לא מתוך קבינט, במקרה זה קבינט קורונה, דיון עם ראש השב"כ, דבר חמור ביותר. הדבר שאי אפשר לעבור עליו לסדר היום, אני מבקש מכל הגורמים, לרבות מהיועץ המשפטי לממשלה, לאפשר חקירה יסודית. אסור לנו שהדבר הזה ישתרש, אסור לנו שהדבר הזה ישנה. מעבר לכך, אנחנו עומדים בפני עלייה שיטתית בתחלואה. אנחנו רואים את זה לא רק כאן, אלא רואים את זה לצערי גם ברחבי העולם. מדינות שונות כבר נדרשות לכך, גם אנחנו בישראל. היום יוצגו כאן תרחישי ייחוס, אבל גם המלצות של צוות שרים או צוות מנכ"לים שכינסתי אתמול במיוחד מהמשרדים של רוב השרים שמיוצגים כאן, כדי להביא בפנינו המלצות לדרכי פעולה. דרכי הפעולה האפשריים כאן שנדון בהם זה אחד, זה הגברה דרמטית של האכיפה, זה כולל גם את הגדלת הכנסות, מנהלת אכיפה ריכוזית תחת משרד הבט"פ ורתימת כל הכוחות וכוחות נוספים למשימת הפיקוח והאכיפה. הדבר השני זה שימוש בכלים הדיגיטליים. אנחנו יודעים שהנושא הזה הוא בעייתי, אבל מנגד אנחנו יודעים גם שהוא תרם לנו רבות לריסון המגפה, ונראה כיצד אנחנו יכולים להתגבר על הבעיות על מנת להשיג הורדה של התחלואה. הדבר השלישי זה סגרים אזוריים, שזה כלי שאנחנו כבר נדרשים לו על מנת להימנע מסגרים רחבים כלליים. והדבר הרביעי הוא דברים שקשורים בהגבלת ההתקהלויות, צעד מאוד חריף, אני מציע שנשקול אותו, נראה אם אנחנו נזדקק לו, מתי נזדקק לו, אבל יש לו כמובן השלכה על פעולות מסוימות שאישרנו אותן, נראה אם אנחנו נזדקק להן. אלה הכותרות העיקריות, אבל יש בוודאי גם נושאים אחרים. מאיר, בבקשה.